אותה, והיום אני הולכת להכין שועית אדומה מתוקה. אני הולכת גם לעשות את הגרסה שזה שועית אדומה מתוקה וגם את המחי. אם צפיתם במתכון שלי של וינקסו, ראיתם מה זה שועית אדומה מתוקה ושמתי את זה ככה מעל הקרח, ואני הולכת גם להראות לכם בהמון מתכונים בעתיד איך להשתמש בשועית אדומה מתוקה. כמובן לא לשכוח להירשם לערוץ שלי כדי שלא תפספסו שום מתכון בעתיד, אוקיי? טוב, אז למתכון הזה תצטרכו שועית אזוקי, סוכר חום, סוכר לבן, מלח. הרכיב הבא הוא אופציונלי, קינמון. סיימנו עם השועית שלנו, והנה פה שועית אדומה מתוקה ומחית של שועית אדומה מתוקה. זה מצוין לבינקסו, זה בדיוק מה שהיה לי על הבינקסו שלי, וזה מעולה למילואים של עוגיות אורז. וכן, יש לי המון מתכונים שאני הולכת לשתף בשימוש של השועיות האלה. הולכת עכשיו לטעום אותם למרות שאני יודעת מה הטעם שלהם. סתם, כי בא לי. זה מתוק וטעים ורך וכזה נימוך. חולה זה. טוב, תודה חברים שצפיתם בסרטון שלי. אני ממש מקווה שנהניתם. כמובן, לא לשכוח להירשם לערוץ שלי. בבקשה תירשמו, זה מאוד חשוב לי. וכמובן, תגיבו, תעשו לייק, תשתפו, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!